בן אדם תמיד נשאר בגדר בצד. שתיים רבים, מה אני אהיה עם זה? אם הוא ינצח אז מה יהיה? כמו ארן, אח של אברהם אבינו. אם הוא ינצח אז מה יהיה? ואם הוא ינצח הוא לא יהיה? תמיד פוסח על שתי הסעיפים. פוסח על שתי הסעיפים, נכתב עליך על המצח שבגללך נחרב בית המקדש. בן אדם צריך להיזהר, אם הימין, הימין, אם השמאל, השמאל. בן אדם שאומר אני אחכה מפול ראשון, אני אלך עם מי שינצח, בסוף מפסיד את הכל. הוא לא, לא זה ולא זה. כמו שאליהו הנביא אמר לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אי אפשר ללכת בשתי מקומות. אם אתה מחכה רק מי שינצח אני איתו, בסוף אתה כל החיים תחכה ותישאר מחכה ולא תשיג לשום מקום.